שבת הגדול נקראת בין השאר בגלל הפסוק הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. פסוק מפורסם שהוא נמצא בסוף נבואת מלאכי. כמו שכולנו יודעים מלאכי זה הנביאים האחרונים, חגי זכריה ומלאכי. הוא האחרון שבהם הפסוק הזה הוא הפסוק האחרון בתנ״ך למעשה. Uh, הפסוק שנאמר uh, אפילו אחרי מגילת אסתר, הוא נאמר ממש, הדיבור האחרון. נבואת מלאכי, היא הדיבור האחרון. ומה הדיבור האחרון? מה חותם את הדברים? חותם את הדברים, זה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני שולח את אליה הנביא, שיגאל אתכם. שאתם עכשיו סוף תקופת הנבואה, עוד תחזור נבואה לעם ישראל, עוד עם ישראל יחזור לארצו, עוד עם ישראל... יחזור לגדולתו, עוד ייבנה הבית השלישי, עוד גדול יהיה הבית הזה, האחרון מן הראשון. זה נבואת מלאכי. נבואת מלאכי היא קצרה, שלושה פרקים, אבל שלושת, שלושת הפרקים האלה הם מאוד משמעותיים. כי הם למעשה מדברים אל כל הדורות שמאז סוף תקופת הנבואה ועד ימינו. מה יש לומר? מה יש, יש למלאכי לומר לנו? אז אם רואים את הפסוקים הראשונים בספר מלאכי, מתחילים במילים, דבר השם, מסע דבר השם אל ישראל ביד מלאכי. אהבתי אתכם, אמר השם. ואמרתם במה אהבתנו, הלוא אח עשיו ליעקב, נאום השם, ואוהב את יעקב. זאת אומרת, יש פה דיבור אלוקי. חכמינו אמרו, הדיבור הזה, שהיה ביד מלאכי, עוד היה מזמן מעמד הר סיני. אבל לא משנה. מה האמירה האלוקית? לעם ישראל, אהבתי אתכם. ומה האמירה שלנו? במה אהבתנו? אנחנו לא מרגישים את האהבה שלך. זאת אומרת, יש פה איזשהו נתק. הקדוש ברוך הוא, הדוד אוהב את הרעיה, והרעיה פחות. לא מרגישה, לא בטוחה באהבה הזאת. וכל הנבואה של מלאכי היא בנויה על המרחק הזה. שמצד אחד אומר הקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת? אתם, ואתם תאמרו יגדל אדוני מעל גבול ישראל. ההשפעה שלכם היא כמו שנאמר להם עם אבינו, אב המון גויים. השפעה מעל גבול ישראל, לכל העולם כולו. כי ממזרח שמש ועד מבואו גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוקטר מוגש לשמי ומנחה טהורה. כי גדול שמי בגויים, אמר ראשי צבאות, הכרה בקדוש ברוך הוא, הכרה באלוקים, היא מסוף העולם ועד סופו. משך uh, כל הדורות מאז בריאת העולם, אנשים מכירים באלוקות, כל אחד בדרך שלו, לא תמיד בדרך נכונה, אבל מכירים. והרש"י מביא ואומר שיש אולי הם עובדים אלילים, אבל בסוף, אלא <אז> הד אלא היו הם יודעים שמעל כל האלילים שלהם יש השם אחד ושמו אחד. ובכל מקום מוקטר ומוגש לשמי ומנחה טהורה. ואתם, מה אתם עושים? אתם אה, מבזים את שם השם, אתם מביאים עיוור לזבוח, פיסח וחולה? אתם מזלזלים, אתם מבזים. אתם לא מבינים את הגודל? אתם לא מבינים את האמת? אתם לא, לא מבינים את השליחות הגדולה שלכם? זה מה שמלאכי הולך לעשות, לתקן את הפער שבין הגודל של השליחות של עם ישראל, בין האופן המצומצם שעם ישראל תופס אותו, אפילו הכוהנים תופסים אותו. זאת כל הנבואה של מלאכי, זו השליחות, האמירה האחרונה של כל הנביאים, של הקדוש ברוך הוא, דבר השם. אל ישראל ביד מלאכי. דבר השם אל ישראל ביד הלכי אומר להם, אתם עם גדול, יש לכם לב גדול, יש לכם חוכמה גדולה, יש לכם אמת גדולה. זה הדיבור, זה השבת הגדול, זה הדיבור. עם גדול, עם גדול. לא רק עם גדול, יש פסוק שכתוב בספר בראשית, הקב הוא אומר, ואברהם, היו יהיה לגוי גדול ועצוב. ויש מקום אחד שכתוב על אברהם שהוא האדם הגדול בענקים. זה משהו ענק. אלוקים יצר משהו ענק. עם זו יצרתי לי. תהילתי יספרו. וזה השליחות שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל את השליחות להבין את הגודל. ולכן בא מלאכי ואומר לעם ישראל, דעו לכם, אם אתם, את השליחות שלכם תבצעו, לא תהיו כל כך נבזים ושפלים. אבל, מכיוון שאתם מתייחסים בזלזול, גם אני נתתי אתכם נבזים ושפלים לכל העם. כפי אשר אתם, אינכם שומרים את דרכיי ונושאים פנים בתורה. זאת אומרת, אם אתם רוצים לצאת מהשפלות שלכם, אל תתייחסו בשפלות לדברים הכל כך גדולים. מאוד מזכיר את הסיפור של חטא המרגלים, שעם ישראל מתייחס ואומר אל עצמו כחגבים. וגם, אולי גם הענקים יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא, חזק הוא ממנו, אמרו על עצמם, התכוונו אליו, ועל זה נאמר שחטא המרגלים זה לא רק בכייה לשעתה, אלא בכייה לדורות. וכאן הולכים לתקן את התשעה באב, את חטא המרגלים. איך מתקנים אותו? והבו גודל, הבו גודל אלוהינו. זה למעשה עיקר הציווי של על הסדר, שלב אנחנו צריכים להכין את עצמנו. תראה, מה אומר משה לעם ישראל באמצע יציאת מצרים? הוא עוצר אותם באמצע היציאה, אומר להם, זכור את היום הזה אשר יצאתם מארץ מצרים. תזכרו את מה שקורה עכשיו. מה קורה עכשיו? מה קורה באמצע יציאת מצרים? הם כולם רואים. דבר אלוהינו יקום. אף אחד לא יכול לעצור אותו, לא פרעה ענק ולא הפרמדיות הענקיות שלו ולא חרטומים שלו, אף אחד לא יכול לעצור. אף אחד, עם כל רום גאוותו של פרעה, עם כל הרעב שלו, הוא לא יכול לעצור את השם. כי ביד חזקה הוציא הוציאך השם ממצרים. הקב"ה יותר חזק מכל פרעון, מכל פרעה, מכל מי שהוא מרגיש את עצמו מעל ומעבר. זה מה שהם רואים ביצואת מצרים. את הגדלות. את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים. הם רואים את הגודל ואת הגדולה הזאת, הולך הקדוש ברוך הוא להלביש על עם ישראל. השם עוז לעמו ייתן. זה תפילין. הוא ולותם את העוז לעם ישראל, את הגדולה לעם ישראל. שמך הגדול והקדוש עלינו קראת. זה תפילין. ששם השם נקרא עליך. מה זה שם השם? שם השם הגדול, הגיבור והנורא, ככה אנחנו אומרים בתפילה. הבינו שבשמיים, חי וקיים, עשה למען שמך הגדול, הגיבור והנורא, שנקרא עלינו. אותו שם השם הגדול, שנקרא, שנתגלה ביציאת מצרים, היד הגדולה, והר ישראל תהיה גדולה אשר עשה עכשיו ממצרים, השם הזה נקרא על עם ישראל. וכשזוכרים את זה, אז מצליחים לצאת מיציאת מצרים. ולכן אנחנו בליל הסדר לא מרשים לעצמנו לנהוג בשום דבר של שפלות. בגדים נעים, שולחן נאה, כל אחד יושב בהסבה. למה המצווה הזאת? כדי שתזכור שהגדולה של הקדוש ברוך הוא חלה עליך. ממילא לא תקריב פיסח ועיוור וחולה, אלא תבין, תנהג בגודל. ינהגו איתך בגודל. תתנהג בגדולה, ינהגו איתך בגדולה. אבל אם אתה תתנהג בנבזות ושפלות, חלילה זה מה שיקרה. וזה מה שקרה לעם ישראל בגלות, שחיר מעוז תשימנו בקרב הגויים. חס ושלום הגענו למצב שהיינו הכי שפלים. וברוך השם, אנחנו בדור שעם ישראל חוזר למקום האמיתי שלו. למקום של אב המון גויים, שנברחו בכלל כל משפחות האדמה, זה הלימוד שאנחנו לומדים בשבת הגדול, להיות גדולים, להבין את השליחות הגדולה שלנו, להבין את הערכים הגדולים שאנחנו נושאים עלינו, להבין את שם השם הגדול שנקרא עלינו, זה התפקיד שלנו. זה התפקיד בליל הסדר, זה התפקיד בשבת הגדול. כשזוכים לדבר הזה, אז ביום הזה זוכים למצב נפלא, זוכים למצב שבו אומר הקדוש ברוך הוא, זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחור... בחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים, כי משה רבנו, חכמינו אמרו, גם איש משה גדול מאוד בבני עבדי פרעה ובעיני העם, מכיוון שהוא הכיל את הגדולה האלוקית, אז אפילו המצרים, שכל כך היו אויבים לישראל, הם פתאום מעריצים אותו גדול מאוד בעיני עבדי פרעה ובעיני העם. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא, ואז מה אתם צריכים? וישיב לאבות על בנים ולבנים על אבותם, כדי שחלילה פן אבוא והקיתי את הארץ חרב. יהי רצון שבאמת נזכה לראות את הדבר הזה. לראות את הקדוש ברוך הוא שולח את מלאכו ופינה דרך לפניי, ופתאום יבוא אל היכלו האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא. יהי רצון שנזכה לראות את הגודל הזה בתוכנו, במהרה בימינו, אמן.